הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו, ברוך שובך. אלי ביר, קר ואהוב. אנחנו, מתנדבי איחוד הצלה. סניף אפולה והתענכים. המתנדבים בזכותך. בזכות הארגון שאתה ייסדת. גאים ושמחים לחזרתך. לאחר מסע ארוך. בחזרה שלך לחיים. יודעים שאת רוב השנה אתה מקדיש למען הארגון. הרחק מהמשפחה. וגם בתקופה הקשה שבה נלחמת על חייך. היית ללא המשפחה לידך. אבל אנחנו בטוחים שהכוחות העצומים שקיבלת נשאבו מהמשפחה הקרובה. אשתך גיטי והילדים. ומהמשפחה הגדולה ביותר בעולם. משפחת איחוד הצלה. תדע לך אלי האהוב שאתה בלב של כולנו. זכות כוחות הנפש שלך הם שנוסחים בנו המתנדבים. כוח, רצון ומוטיבציה לצאת, לעזור ולהעניק חיים בכל מצב, בכל זמן. הכל זה בצלך הגדול. בכל הזכויות הרבות, אלי היקר והאהוב. איזה כפול לזכותך. מאחלים לך בריאות איתנה. נחת מכל המשפחה. שתשוב לאיתנך במהרה. תמשיך להציד בגאון את האימפריה שיצרת. אימפריה של הצלת חיים. אימפריה של חסד. אנחנו מצדיעים לך. תן השם ויתן לך כוחות להמשיך ביתר שאת וביתר עוז. מוקירים ומעריכים, מתפללים ומבקשים בעבורך ובעבור הארגון הגדול והנפלא איחוד הצלה, מתנדבי סניף אפולה.